תגיעי עכשיו עם הבן שלך לחדר המיון של יד שרה. סליחה, יש לכם מרכזי שיקום יומיים גם באשדוד? כן, בדקתי אדוני, הרכב ממש עוד הקיץ לך. זה נכון שאפשר לקבל ממכם סיוע להוציא לאור את סיפור החיים של הוריי? הגעת למוקד החירום, אני אעביר אותך למחלקה. כן, בהחלט. אתם יכולים לקבל בהשאלה מיד שרה מחולל חמצן. וכך כל עוד בעלך אינו חולה קשה, הוא יוכל להישאר ולהחלים הקורונה בבית. יכולה ביחד עם מחולל החמצן לבעלך, לקבל בהשאלה מיד שרה גם אופני כושר. אתה לא צריך לנסוע אליה כל המטבריה. כי בבית יד שרה יש יחידות אירוח לקרובי משפחה של מאושפזים. מה נשמע, בני? היום יש לך מצווה מיוחדת. אתה לוקח אותי לראות את הנכד שלי. יש לו יום הולדת. הופה, מזל טוב. מה הבאת לו, אופניים? טרמפולינה. כן, כן, הם פה. זה מיד שרה. יש לנו מזל. בעזרתכם, אבא יוכל סוף סוף לחזור לאכול אוכל מוצק. זו הקורסה הפנאומטית עבור אמא שלך. אז רק נסגור את עניין הפיקדון עבור ההשאלה, ואתה יכול לצאת לדרך. איזה בלגן. אני גם בלי אשראי פה. מה חוזר לפיקדון? שלום. אהלן. באתי להחזיר משאבת חלב וכיסא בטיחות. אז על שם אשתי. ג'מילה זועבי. התינוקת כבר, ברוך השם, אלחמדוללה, לא צריכה אותם יותר. שמחה לשמוע. אני יכול להגיד לך משהו? מגיע לך פרס ישראל. אני הייתי במקומך, הייתי פשוט מסתגר בבית, מרחם על עצמי. עצם זה שאני יכולה לקום כל בוקר, ולמרות שאני לא יכולה לראות, אני עוזרת לאנשים אחרים. זה מה שנותן לי משמעות לחיים. כמו שאמרתי, פרס ישראל. שתדע שהרב אורי לופוליאנסקי קיבל בשם יד שרה את פרס ישראל. ואפילו היינו הארגון הראשון שזכה להכרה באום. וואו, מדהים. טוב, אז אתה יכול לקבל את הפיקדון, או שאתה יכול לתרום, איך שתרצה. נו, אני יודע, אמא, מה אני אעשה? כל כך מיירתי, שכחתי להוציא את הכסף, והכרטיס לא עליי. את יודעת מה? גם וגם. מה? מה, מה פתאום? כך. תקשיב. אמא, שנייה, אני אחזור עליי. כך, ותצא מפה עכשיו עם הקורסה. חבל שאמא שלך תחכה. לא, לא נעים לי, זה בסדר, אני אסתדר. כך, כך. ואיך אני אחזיר לך את הכסף? להחזיר לי? רק תבטיח לי, שאחרי שאמא שלך תעמוד על הרגליים ולא תזדקק יותר לקורסה, אתה תתרום את הסכום הזה בעצמך ליד שרה. ממילא התכוונתי לתרום. סגור. אני אתרום גם את שלך, ואני אוסיף ואכפיל גם את שלי. תודה רבה, צדיק. כיף, ידידי. תקשיבי, אורלי, יש לנו כאן פתרון שיכול לסייע לך. זה נקרא יד לתומך. זה בעצם סיוע פסיכולוגי וארגוני שתומך במשפחות החולים ומסייע לך. אצלנו במרכז פרנקל לרפואה דחופה יש את הזמן, הסבלנות וצוות של רופאים מומחים וקשובים. כל החיילים מקבלים שירות מיד שרה בהתאם לשיתוף הפעולה עם צה"ל. ומה אני יכולה לעזור? חייל מהיחידה שלי עבר ניתוח בברך, ואני מחפש מכשיר מסוים שנקרא CPM. טוב, מעולה, אז יש לנו מכשיר CPM במלאי באזור שלך. וואי, תודה רבה. בתרומה הנדיבה שלך נוכל לרכוש עוד חיישן למניעת נפילה שעשוי להציל ממש עוד היום אדם אחד לפחות. עוד יום שגרתי במרכז הבקרה של יד שרה מגיע לסיומו. גם מחר בבוקר התעררו מעל 8,000 המתנדבים שלנו כאשר רק דבר אחד עומד לנגד עיניהם. מה הם יכולים לעשות כדי לעזור לאחר? ישנם עוד כל כך הרבה שירותים יוצאי דופן שארגון יד שרה מספק, כמו תרופות בחינם, ייעוץ משפטי לקשיש, וכמובן, מוקד לחצני המצוקה וחיישני הנפילה, שמעניק אוזן קשבת וסיוע בשעת חירום לכ-30,000 איש. הוא מרכז החלמה שיקומי הראשון מסוגו בעולם לנפגעי שבץ מוחי ואחרים. המרכז, ברמה של מלון 5 כוכבים, יסייע לכ-10,000 איש בשנה, כלומר ל-50% מכלל הנפגעים משבץ מוחי בשנה בישראל. זהו אשפוז הבית במיטבו, המאפשר לפנות את בתי החולים לטובת אלה שזקוקים לטיפול צמוד ודחוף. ובה בעת מעניק לכל השאר החלמה ללא סכנת הידבקות, מתנאי הבית, המחבק והחם. כארגון המתנדבים המוביל בישראל, מסייעת יד שרה כמדי שנה לכ-1,000,000 ישראלים,
לקבל מעטפת בריאות ייחודית, דינמית ומצילת חיים בבית ובקהילה. אבל השירות הכי חשוב שיד שרה מעניקה זה לב חם ואכפתיות. קשר הדדי וקדוש בין מקבלי השירות, המתנדבים והתורמים. הרוח שמאפשרת לארגון יד שרה לעשות את מה שהוא עושה הכי טוב, להציל את חייהם של אזרחי ישראל בבית ובקהילה. יד שרה, הלב הפועם של ישראל.